טוב, אז חרשתי בשבילכם עד רמה 10, כדי שאני אוכל להראות לכם את מצב הקומנדר בבטלפילד 4. טבע הדברים בסרטון הזה אני לא אראה לכם גיימפלי שלי שוחט חצי מפה עם סכין של בית כלא. אתם שואלים את עצמכם, מה זה הסכין הזה? מה זה הסכין של בית כלא? מי שלא יודע, אז סכין של בית כלא זה סכין שמקבלים בבטל פקס, אוקיי? שזה באיזושהי רמה מקבלים את זה, אני חושב 3 או 5, כל אחד מקום שונה מקבל את זה. הסכין הזאת הוא בעצם מברג, אוקיי? שעטוב בכל מיני איזולירבן וכל מיני בולשיט. אז כן, זה סכין די מגניב. מי שמכם שחושב להראות את הסטייל האישי שלו בזה שהוא דוקר מישהו עם מברג, זאת ההזדמנות שלכם. כל הארסים, כל מי שאוהב את המברג. אני מברג דרך אגב, אז אני לא יודע אם זה רק לארסים, אבל זה הסטייל שלי. אז ככה, ברגע זה אתם רואים גיימפלי שלי מתוך משחק יחיד שעשיתי במפה זבוד 311, שהיא מפה מצוינת. באופן כללי כאילו היא פחות טובה אולי להדגמה של הקומנדר, כי היא חסר בחלק מהדברים. כאילו לא בכל מפה אפשר להשתמש בכל האפשרויות, אבל פה אני אפרט לכם את כל האפשרויות שיש. כאילו בוא נגיד במפה הכי גדולה יש את כל האפשרויות, אז אני אפרט לכם עכשיו לגבי המפה הכי גדולה. אין הרבה הבדל, אבל מיד תבינו. דבר ראשון צריך להבין שהקומנדר הוא נפרד מכל המשחק. אי אפשר להיות שחקן על המגרש ולהיות קומנדר בו זמנית, אוקיי? המבט הוא כאילו מבט מלמעלה. שרואים את כל המפה של השטח והסימונים של האויבים והחברי קבוצה שלכם. זאת אומרת, תחשבו שיש לכם מינימפ אחד גדול על כל המפה שלכם. עכשיו, אם עושים את זה, אם עושים סליחה זום עד הסוף, אפשר לראות צילום וידאו של שדה הקרב מרחוק, שזה שימושי אם אתם רוצים לראות כלי רכב, נגיד שלא סימנו אותו, נגיד יש איזשהו ג'יפ או איזשהו טנק שאין עליו ספוט, אז אתם יכולים לעשות זום אין, ואז אתם יכולים לראות אותו כאילו בעיניים שלכם, בלי הספוט בעצם. עכשיו, האופציות שיש לכם עם הקומנדר משתנות ממפה למפה, כבר אמרתי לכם את זה. במפות ממש גדולות כאילו יש גאנשיפ שאפשר לפרוס מכל נקודה שתבחרו, ובמפות אחרות יש אפשרות לשלוח טיל שיוט שעושה נזק אדיר למפה. עכשיו, האפשרויות שקיימות בכל סרבר הן ככה. אני מסביר לכם עכשיו את כל האפשרויות, זה יהיה טיפה ארוך, אבל מי שמכם שזה מעניין אותו וחושב אולי, כאילו ממש מתרגש לקראת הקומנדר, אז בוא נגיד זה תאום ציפיות. אני לא אומר שהוא גרוע, אני לא אומר שהוא טוב. אני די נהניתי לשחק בו, אבל אני אוהב את כל האסטרטגיה וכל הזה. אבל שוב פעם, כל אחד, יש אנשים שרוצים רק להרוג, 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 ודרך אגב, אפשר להרוג, אתם תראו את זה בהמשך. אז ככה, אפשרות שקמות בכל סרבר הן ככה, בכל סרבר ובכל, זאת אומרת, זה האפשרות הבסיסיות, אוקיי? להרים UAV, זה האפשרות הראשונה. זה סורק אזור מסוים במפה, וכל אויב שנמצא באזור הזה, שאתם שמתם לסריקה, הוא נהיה אוטומטית בספוט. זאת אומרת, נהיה לו את הדוריטו האדום הזה מעל הראש. אפשרות נוספת, מספר 2, היא להרים EMP UAV, שזה אומר שיש לו מטרה אחת, והיא לשבש תהליכים אלקטרונים. למשל, אם יש איזשהו טנק, אוקיי? נניח אם יש טנק או סתם איזשהו מסוק שנעלם עליו עם ג'אבלין, ובאותו זמן יש מעליו UMP שאתם שמתם, כן? אז הוא לא יודע שנעלם עליו, כי ה-UMP משבש לו את המערכות, ובעצם מונע מהטנק לצפצף. זאת אומרת, נכון, כשאתם בתוך הטנק, נעלם עליכם, אז אתם יש לכם מין דבר כזה שמופיע לכם על המסך, שמראה לכם מאיפה נעלם עליכם, וזה כאילו מצפצף. אז זה מונע את הצפצוף הזה, וזה גורם בעצם לטנקים להיות הרבה יותר פגיעים וגם למסוקים. דרך אגב, EMP הוא גם כלי מצוין כדי לפגוע בפעולה של UAV של האויב. אם לדוגמה, הקומנדר השני של הקבוצה השנייה שם UAV על אזור מסוים, אז אתם יכולים לפרוס UMP ואז זה יבטל את ה-UAV שהוא שם. זאת אומרת, אז יש פה גם קומנדר נגד קומנדר, כאילו, אתם מבינים? אז לפני שאני ממשיך, אני רוצה להגיד שיש מצבים שלמשל אתם יוצאים שאתם קומנדר לבד, יוצא מצב שאתם קומנדר לבד, ואתם נגד קבוצה בלי קומנדר. אז זה ממש לא הוגן, כי הקומנדר, ברגע שהקומנדר יודע מה הוא עושה, הוא יכול לעשות דמג' ענק לקבוצה השנייה. זה לא דמג' ישיר של להרוג, אבל תחשבו שעם ה-UAV הזה הוא ממש מהיר. זאת אומרת, אפשר לעשות אותו ברצף, במהירות, בטיל. אז תחשבו שאתם עושים את ה-UAV הזה אחד אחרי השני במקום הכי חשוב במפה, ותחשבו שהחיילים שלהם יהיו תמיד בספוט אם יש עליהם UAV, אז אלא אם כן יש להם איזשהו סקואד פרק שהוא לא, שהוא מונע את זה, אבל לרוב אין את זה, כאילו זה הרמות הראשונות עדיין, אף אחד לא הגיע ל, אתם יודעים, לרמות הפסיכודליות האלה, נקרא לזה. אז ככה, נמשיך עם, עם האופציות. האפשרות הבאה היא לתת פקודה למפקדי החוליות. זאת אומרת, אתם פשוט בוחרים את המפקד חוליה, לוחצים עליו, ואז לוחצים על נקודה אחרת במפה, וזה ישלח לו פקודה ללכת לאותה נקודה או לאותו דגל שסימנתם. זה בעצם אומר לו, אוקיי, זה המקום שאני רוצה שאתה תתקוף. והוא יכול להגיד לכל הקבוצה שלו, לכל החוליה שלו, יאללה, בואו, הולכים לשם. אז כן,
כל מה שאמרתי עד עכשיו זה אפשרויות בסיסיות, אוקיי? זה אפשרות הבסיסית האחרונה. עכשיו, בנוסף לכל אלו יש אפשרויות שאתם מקבלים ככל שאתם עוזרים יותר לקבוצה שלכם. לדוגמה, בצד שמאל, שימו לב, יש מד כזה שמתמלא וכל פעם שאתם מגיעים לאזור מסוים בקו, אתם יכולים לפרוס איזשהו אופציה חדשה, נפתח לכם עוד משהו שאתם יכולים לעשות. סוג של כמו קילסטריק כזה במשחקים, אתם יודעים, משחקים פחות טובים, אז יש שם קילסטריק, אז אותו דבר, פשוט בקומנדר מוד, אוקיי? אז, אוקיי. לא צריך, אני שואל אתכם אוקיי, ואתם לא יכולים לדבר איתי. מרגיש קצת טמבל. אז אני אמשיך. סריקת רכבים, שזה סורק את כל המפה ומסמן כל רכב במפה בספוט. זה שונה מה-UAV, כי ה-UAV מסמן שטח מסוים, והסורק בכל המפה. אותו דבר יש לגבי סריקת חיל רגלים, זאת אומרת, כל רגלים במפה זה גם יראה. זאת אומרת, יש סורק רכבים ויש סורק רגלים, אז אתם יכולים לבחור מה אתם משתמשים. ויש, אוקיי, יש אפשרות נוספת שקוראים לה Reinforce Squad, שזה בעצם לתת לחוליה מסוימת את האפשרות לעשות ספון מיידי פעם אחרי שהם מתים. זאת אומרת, מה זה פעם? פעם אחת. אתם יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, יש פה חוליה שנמצאת עמוק בתוך השטח של האויב, ואני רוצה שהם יוכלו לעשות ספון כמה שיותר מהר אחד על השני, כדי שהם יוכלו להתמודד לבד, נגד הרבה, אוקיי? אז מה שאתם עושים זה אתם נותנים להם את ה-reinforce הזה, ואז הם יכולים בעצם לעשות ספון יותר מהר, מיידי, זאת אומרת, בלי לחכות את כל הזמן הזה. אז זה ה-reinforce squad. עכשיו, יש את promote squad, שעדיין לא הבנתי מה זה עוזר לכם. זה לא באמת עוזר לקבוצה, אבל זה נותן לכם נקודות כשאתם עושים את זה, זה אני יודע. חוץ מזה, זה די בולשיט. אני עדיין לא הבנתי מה זה עושה, אבל אני מניח שעוד בקרוב ייצאו מדריכים וייצא מידע על כל זה, אז תוכלו לדעת. בשלב הבא יש את ה-care package. אני יודע, בסרטון הקודם אמרתי שאין את זה בבטלפילד 4, וזה חרטה של Call of Duty, וזה באמת חרטה של Call of Duty, כי Call of Duty לוחצים על כפתור, בום, יש care package, זה כיף, הו-הו, סנטה קלאוס. פפואז, מי שמכיר. אוי, סליחה, אני מעווה את עצמי. מי שלא מכיר את הסרטון הזה עם הפפואז, אני אשים את זה בתור של בתור של הסרטון, מי שכן ירצה לראות, יוכל להבין בדיוק מה זה. הו-הו-הו. בקיצור, אני אמשיך. אז הקר פקאג' הזה, בתוך החבילה שאתם מצניחים, יש מלא קיטים שאפשר להחליף באמצע קרב. עכשיו, בדרך כלל לא משתמשים בזה, זאת אומרת, השחקנים בשטח לא כל כך משתמשים בזה, כי שוב פעם, אתם בוחרים קיט שאתם רוצים לשחק איתו. אבל שוב פעם, אם יש מישהו במפה שרוצה את זה, אז יופיע מעליו מין אייקון כזה. אני לא יודע בדיוק איך אתם בתוך שחקן מפעילים את האייקון הזה, אבל לפעמים זה קורה בקומנדר מוד שאתם רואים מעל מישהו את האייקון הזה, וזה בעצם אומר שהוא רוצה שתצניחו לו את הדבר הזה, אז אתם יכולים להצניח לו. זה משהו מאוד ספציפי, אני לא הייתי משתמש בזה, אבל שוב פעם, אם אתם רוצים לעזור לכל אדם ואדם, אז בכיף. תדעו גם שכל פעם שאתם משתמשים ביכולות המיוחדות בקומנדר, זה בעצם מוריד לכם את המד הזה, אתם צריכים למלות אותו מחדש. אז קחו את זה בחשבון, אני לא הייתי משתמש בזה, כי עוד מעט תבינו מה האפשרויות ברמות היותר גבוהות הן נותנות, וזה פשוט מטורף, כי אתם מסתכלים על זה. ועוד מעט אתם תראו מה אני עושה לקבוצה השנייה עם האפשרויות היותר טובות, ותסכימו איתי ב-100%. נעבור לשלושת האחרונים. אלה לדעתי הכי חשובים. הראשון מביניהם זה הצנחת כלי משוריין. את זה אתם מקבלים שלישי מהסוף בסטריק של הקומנדר, וזה נותן לכם להצניח טנק באזור שאתם חושבים שצריך אותו. אם אתם רואים למשל טנק מתקרב לחבורה של רגלים בקבוצה שלכם, תצניחו להם טנק והם ישתמשו בו להתמודד עם הטנק שמולם. אתם תוכלו בעצם ליצור מציאות חדשה בשטח. אם נגיד אתם יודעים שיש אזור מסוים שוואלה, יש לנו בעיה, אין לנו איך להתמודד עם טנק, אז אתם יכולים להוריד להם טנק. אני לא יודע אם במפה, נגיד Siege of Shenkai אפשר לעשות את זה, שזה יכול להיות ממש מגניב, כאילו אתם יכולים להצניח נגיד טנק בקומה העליונה. תחשבו מה זה של המגדל, כאילו להצניח שם טנק, אני לא יודע אם זה אפשרי, כן? אל תתפסו דיום מילה, אבל אתם יכולים לנסות. אולי אני אנסה את זה בעצמי מתישהו. אז ככה, זה האפשרות השלישית מהסוף. האפשרות השנייה מהסוף היא הגאנשיפ. היא אותו דבר כמו בבטלפילד 3, אתם מכירים את זה, היא מרחבת מעל אזור מסוים, ואז חברי הקבוצה שלכם יכולים לעשות בעצם ספון בפנים, ולעשות לקבוצה השנייה הרבה בעיות. אתם יודעים, גם זה יש ב-Call of Duty, בסינגל פלייר, שאתם, בעצם גם במולטי יש קילסטריק כזה, שאתם נכנסים לתוך הגאנשיפ, ואתם יורים מלמעלה, אז אותו דבר. רק שפה הקומנדר צריך לקרוא לזה, וזה לא איזשהו שחקן, איזה ילד בן 9 שקיבל קילסטריק, והוא רוצח את כל הקבוצה שלכם עם זה. עכשיו האפשרות האחרונה, והכי כיפית והכי טובה והכי חשובה, ואני חושב שהקומנדר צריך שיהיה לו יותר אפשרויות כאלה, לוקח גם מלא זמן להגיע לאפשרות הזאת. האפשרות הזאת היא טיל אטום ההוק. טיל אטום ההוק הוא טיל מטורף, הוא יכול לעשות
המון נזק לקבוצה השנייה אם משתמשים בו נכון, ויודעים לכוון אותו במקום הנכון, ולהתחשב בכל הזמן שלוקח לו להגיע למטרה וכל זה. עכשיו, בקטע שעכשיו אתם תוכלו לראות, כרגע אני אנסה לסנחרן את זה עם מה שאני אומר לכם, תשימו לב איך אני מזהה שני טנקים בדרך לנקודה A, אני יודע שהם ייכנסו לשם וינסו לכבוש עד שהדגל יתחלף, ואת, אני יודע שעכשיו הטנקים האלה רוצים לכבוש את הנקודה הזאת, אז הם ייכנסו פנימה ויחכו שם. עכשיו אני רואה, אני אסתכל על האזור הזה, ואני רואה, אוקיי, יש שם רחבה ויש שם בניין, הרי לתוך הבניין הטנקים לא ייכנסו, אז הם בטח יעמדו ברחבה, ואז אני מסמן את הטיל טומהוק בתוך הרחבה, ושימו לב מה קורה. כמו שראיתם הם גם היו די בשוק אחרי שהם ראו את זה, הורדתי שני טנקים, זה היה ממש יפה. יש לי עוד קטע שעכשיו אני אראה לכם מיד, עד סוף הסרטון בעצם. אם נהנתם מהסרטון הזה, אם אהבתם, אם הוא עזר לכם, סמנו את זה. כמובן תרגישו חופשים להירשם לערוץ אם אתם בעניין של עוד כזה סרטונים כאלה. וזהו, אני אשים לכם את הקטע הזה עכשיו, תהנו, יאללה ביי.